אגב, מי שמתחיל להרגיש איזושהי עייפות, ריכוז וזה, אז אחרי השאלה השלישית גם תהיה איזושהי הפסקה קצרה. בואו, בואו נעבור על השאלה הזאת. כהרגלנו, קוראים את השאלה בשקף מלא, אה, שהכול יהיה גדול, ונראה מה קורה כאן. ננסה גם הפעם להגדיל את השקף על מסך מלא. נגדיל את הש... יפה. נתונה סדרת AN, סכום N האיברים הראשונים בסדרה הוא כזה. כבר משהו מעט מוזר. שימו לב איך נראה הסכום. הסכום נראה כאיזשהו אה, ביטוי אני, ועוד איזשהו סכום. אז אני חייב להגיד לכם, אנחנו לא במקרה הכנסנו את השאלה הקודמת קודם, כי השאלה הקודמת נועדה לשמש כאיזשהו מבוא לשאלה הזאת. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו. כאן יש לי סכום. של n בריבוע מינוס 5 n ועוד איזשהו ביטוי של סכום, נכון? הביטוי הזה של סכום הוא גם הוא איזשהו ביטוי של איזושהי סדרה חשבונית. אנחנו רואים שבסוגריים האיבר הראשון הוא 2, d שווה 4, אנחנו רואים גם לפי האיברים עצמם, וגם מכיוון שהאיבר האחרון הוא 4 n מינוס 2, אז הביטוי 4n מינוס 2 כמובן גדל ב-4 עבור תוספת של 1 ל-n, נכון? עכשיו, פה אני רוצה להגיד לכם משהו, ואני אגיד את זה לאט, כי מאוד מאוד חשוב לי לוודא שאתם מבינים מה אני רוצה להגיד. הרי מה אמרתי לכם קודם? שאני לא יכול לבנות על כך שבתוך הסדרה הרשומה במרכאות האלה, במרכאות המרובעות, בהכרח יש אין איברים, אלא מה שאני חייב לבצע, אני חייב לבצע את השלב שמוודא כמה איברים יש בסדרה. אז בחרנו לסמן את הסדרה בתוך, בתוך הסוגריים המרובות האלה, בחרנו לסמן אותה באמצעות S כוכבית, לא S רגיל, מדובר ב-S כוכבית. יש לנו את האיבר הראשון, אני רושם לעצמי A1 שווה 2, D יהיה שווה כאן ל-4, והאיבר האחרון ששוב אותו טריק, AK שווה ל-4N מינוס 2. עכשיו התפקיד של לגלות כמה איברים יש בסדרה הזאת שבתוך הסוגריים. אז כרגיל, אני מציב במקום AK A1 ועוד K מינוס 1 פעמים D, שזה בעצם, בואו נראה מה זה, A1 כמובן שזה 2, ועוד K מינוס 1 פעמים, וה-D זה 4, שווה ל-4N מינוס 2, הנה הייצוג של האיבר האחרון. מה קורה לנו כאן? אם נפתח את הסוגריים, נקבל, אה, באגף השמאלי נקבל 4K, שימו לב, בואו נראה, יש כאן מינוס 4 ועוד 2 זה מינוס 2 שווה 4 N, מינוס 2, נוסיף 2, נחלק ב-4, מקבלים, אפלב הפלא ופלא, ש-K שווה בדיוק ל-N. אני מאוד חששתי להראות לכם את התרגיל הזה ללא התרגיל הקודם. אני אסביר למה. כי כאן אני השקעתי איזשהו מאמץ כדי לבדוק כמה איברים יש בסדרה, ובסך הכל בסדרה יש, אין איברים. אז למה הייתה כל הבדיקה הזאת? אני מניח שאם הייתי מתחיל בשאלה הזאת, חלק מכם היו אומרים לי, גיל, בשביל מה יש לבדוק את הנקודה הזאת? הרי הנה, בדקת ובסך הכל היה לך אין איברים בסדרה. אז הנה, במקרה הזה נכון, במקרים רבים אחרים לא נכון. במקרה הזה בסדרה, הרשומה בתוך הסוגריים, אכן יש N איברים. אין לנו שום קושי כרגע לרשום איזשהו סיכום של כל האיברים בסדרה. אנחנו כמובן נשתמש בנוסחת ה-SN הנוחה, שכתוב N חלקי שניים, האיבר הראשון ועוד האיבר האחרון, מכיוון ש... אנחנו כבר יכולים לכתוב את זה, ואני מודע שיש איזושהי שאלה, אנחנו תוך שניות בודדות כבר נכניס אותה. אז SN יהיה שווה n חלקי 2, אנחנו מתכוונים לכוכבית כמובן, כן? s כוכבית שווה n חלקי 2, האיבר הראשון שנתון לי k 2 ועוד האיבר האחרון, 4n מינוס 2, אז בעצם אין לי כל כך עוד מקום, אבל אתם מבינים ש-S כוכבית, יהיה שווה, בסך הכל השניים נופל, משהו כמו שני n בריבוע. זאת אומרת, במקום הביטוי שמופיע כאן בתוך הסוגריים, נכתוב שני n בריבוע, שני n בריבוע מסכם את כל הביטוי שבתוך הסוגריים, וכמובן, כרגע sn מיוצג באמצעות n בלבד, שזה אומר n בריבוע מינוס 5 n ועוד שני n בריבוע, אין שום בעיה לסכם את זה. עוברים לשאלה? בואו נראה את השאלה. הנה השאלה באוויר, בואו נראה. הלל קלפוס, קיבוץ חפץ חיים, אולפנת צביה, חפץ חיים. חבר'ה, זאת אולי הזדמנות שאם אתם מפנים את השאלה, תפנו אותה אליי, למה אתה ולא הוא, אבל בסדר, אני אתרגם את זה לגוף ראשון. Uh, למה אתה uh, מיד כותב D אם לא נתון לנו שהסדרה היא חשבונית? שאלה מעולה, אז אני אסביר. לי מבחינתי יש שני רמזים לכך שמדובר בסדרה חשבונית. רמז ראשון, אני באמת רואה ששלושת האיברים הראשונים הם שניים, שש, עשר, יש משהו שקורה, איזשהו הסכם הבנות. כשאיברים רשומים כך, אז בר... ואחרי זה יש, שימו לב כאן, באזור הזה, שלוש נקודות או ארבע נקודות, הכוונה שזה ממשיך באותה צורה. אבל אם יש משהו שמשכנע אותי מעל לכל ספק, היא העובדה שאיבר אחרון, שימו לב, נתון כאן, אני מנסה לקשקש תומות שלא נפספס, למקד אתכם, האיבר האחרון רשום כ-4n מינוס 2. אז אם תנסו, אתם תבינו מיד שכל פעם ש-n גדל ב... אחד, הערך של האיבר האחרון גדל ב-4, אוקיי? זאת אומרת, ההפרש בין כל איבר לאיבר שלפניו יהיה שווה ל-4, אוקיי? אז מבחינתי, אני מאוד משוכנע שמדובר כאן בסדרה אה, חשבונית. בואו נמשיך לעבר הסעיפים הבאים. אה, מה אנחנו רואים כאן בשקף הזה? בסך הכל, יש כאן חזרה על מה שאני הסברתי קודם. וידוי שאכן מספר האיברים בסדרת ה-S כוכבית הוא M, חשוב מאוד לוודא זאת, למרות שבמקרה הזה, אני לא יודע מה היה קורה לאותו תלמיד שלא היה מוודא וסתם היה כותב שיש שם N איברים. האם היו מורידים נקודות? אני חושב שכן, כי הניקוד ניתן על הדרך. את התוצאה בוחני בחינת הבגרות יודעים. כן, עליכם לבדוק כמה איברים יש בסדרה. אה, כאן בעצם סיכום של S כוכבית בצורה מסודרת, מה שאני הסברתי קודם, אה, מציעה אה, איבר כללי AN בסדרה נתונה. אז בואו נסתכל, אז אנחנו יודעים ככה, אנחנו רוצים למצוא נוסחה ל-AN. עכשיו שימו לב, איבר כללי, נוסחת AN. לנו יש כרגע רק את SN. בואו נכתוב את SN בצורה מסודרת, שלא יהיה ספק. SN שווה N בריבוע מינוס 5 N ועוד 2 N בריבוע, זאת אומרת, SN שווה ל-3 N בריבוע מינוס 5 N. אני חייב להגיד לכם, אני מקווה שכולכם יודעים את זה, המון פעמים אנו נדרשים אה, למצוא, המון פעמים אנחנו נדרשים למצוא או לפתח נוסחה לאיבר ה-N כאשר מה שנתון לנו זה נוסחה לסכום N איברים. אני מאוד מקווה שמאוד ברור אם אני אכתוב את הביטוי הבא. אני אכתוב ש-AN תמיד שווה לסכום של N איברים פחות סכום של N מינוס אחד איברים. עכשיו בואו נסביר, חשוב מאוד, אני רוצה להסביר כאן משהו ורוצה גם אה, להגיד משהו שאמור למנוע טעות. אחת הטעויות הנפוצות שתלמידים רואים את הביטוי sn-1 sn, SN -1, ונוטים לחשוב שמדובר כאן באיבר ראשון, כי הרי נניח אם אני מחשב מסכום ש... של עשרה איברים מחסר סכום תשעה איברים אז נשאר לאיבר אחד, נכון, אבל האיבר הזה הוא האיבר האחרון. אני, מכיוון שאני רואה בזה דבר כל כך חשוב, בואו תראו, הרי אם אני כותב A1 ועוד A2 ועוד ועוד ועוד, ועוד, אוקיי? איזשהו איבר AN, נניח מינוס 1, ואחריו יגיע כמובן האיבר ה-N, כל זה יהיה שווה סכום n איברים, ואז הביטוי החל מאיבר ראשון עד האיבר ה-an פלוס 1, יהיה בעצם s, שנייה אחת, יהיה זה s n מינוס 1. אז אנחנו רואים שסכום של n מינוס 1 איברים, ועוד האיבר ה-n נקבל סכום של n איברים. אז בואו נמחק את זה, מכיוון שזה אה, מאוד מסודר רשום באחד השקפים הבאים. אז מה שחשוב לי, לרשום מתחת ל-SN את הביטוי ל-SN מינוס 1. נקבל 3 פעמים, N מינוס 1 בריבוע, מינוס 5 פעמים, N מינוס 1. תראו, אתם יודעים, כשאנחנו עושים כזה דבר, מציבים במקום N מינוס, במקום N מציבים N מינוס 1, הרי בשפה מתמטית לא ניתן להגיד שעכשיו N שווה ל-N מינוס 1. הדבר הקרוב ביותר למה שמוכר לי לפחות, זה ביטוי שנקרא השמה. השמה, כמו נכון במחשב, או מי שלומד, אתה יודע, אתה אומר, הבה ניתן למשתנה x להיות שווה x פלוס 1, נכון? במתמטיקה זה פחות נפוץ, אבל כאן זאת בהחלט הכוונה. בכל מקום שהיה n, נציב כרגע n מינוס 1. אני מודע לשאלה, ואני תכף, כרגיל, אתפנה לענות לה, אבל שימו לב, יש לי ביטוי ל-SN, יש לי ביטוי ל-SN-1, מינוס מדובר באלגברה פשוטה, כשאני אחסר את שני הביטויים, אני אקבל ביטוי כללי לאיבר ה-Nי כפונקציה של N. המשמעות של קבלת ביטוי כזה, אנחנו פה רואים שהשקפים קצת בדילי אחראי מן הסתם, כן? Uh, בואו נראה את זה כאן, כאן יש בעצם את ההסבר המסודר מאוד של מה שאני כתבתי בכתב יד שלי, שהוא לא משהו, באדום המשמעות של AN, ורגע אחרי זה נראה את ההצבות, שימו לב, מדובר כאן כמובן בסוגריים, לא הייתה כוונה פה לערך מוחלט, אני לא יודע למה זה נראה כרגע כך, uh, חיסור מ-SN את SN-1, ומקבלים את הביטוי ל-AN. עכשיו שימו לב, אני קיבלתי ביטוי כללי לאיבר any. מרגע זה נניח אני רוצה לחשב את האיבר המאה בסדרה, אין בעיה. כל מה שאני צריך לעשות זה להציב במקום N את הערך 100, ויקבל את האיבר המאה בסדרה. אם רציתי לקבל את האיבר המאה בסדרה מתוך הגדרת רק הסכום של N איברים, הייתי צריך לחשב סכום של 100 איברים, לחשב סכום של 99 איברים, ולחסר אותם זה מזה לקבלת האיבר המאה. בואו נכניס את השאלה, בואו נראה... אה, בואו נדבר שאלה. גיל, לא הבנתי, אין הוא לא פרמטר טוב על מנת לייצג את אורך הסדרה? אין רגע, אני לא הצגתי אה, את השם של הבחור רועי כהן כפר אה, סבא אורק שפירא. גיל, לא הבנתי למה n הוא לא פרמטר טוב על מנת לייצג את אורך הסדרה. n הוא פרמטר בדיוק כמו k הוא פרמטר, אפשר גם לייצג את אורך הסדרה על ידי שני n לדוגמה. אה, קודם כל בוא, רועי, אני, אני רוצה לעשות לך משהו. אני לא מתכוון בשום פנים ואופן ש-n הוא לא פרמטר טוב, הוא פרמטר מצוין. אבל כאשר אתה רואה ביטוי של האיבר האחרון בסדרה, המוצג באמצעות נניח 10n, אוקיי? סתם דוגמה, נגיד 10n, אני אתן לך עכשיו דוגמה פשוטה. אין לי כרגע מקום טוב יותר לקשקש, אבל אני רוצה מאוד להראות לך משהו. נניח שיש לך את הסדרה הבאה, 1 ועוד, סליחה? נגיד 1 ועוד... שניים ועוד שלוש ועוד ארבע, אני חושב מדובר כאן בסדרה חשבונית הכי פשוטה לפחות שאני מכיר, נכון? עכשיו, אתם הרי יודעים שהאיבר הבא כאן, הייתם מצפים שיהיה רשום כאן שווה n, נכון? אבל אני פתאום רוצה לכתוב כאן, האיבר האחרון הוא 10 n. האם כרגע n מייצג לי את מספר האיברים בסדרה? תחשוב על זה קצת אחרי השידור, בסדר? זאת אומרת, במקרה הזה אני יכול רק לספר לך בוודאות, אין כאן, אין. הפרמטר אין לא מייצג לי את מספר האיברים בסדרה הזאת, אוקיי? אני מאוד מקווה שאני שעניתי דרך אגב, אני רוצה להגיד גם עוד משהו כללי. חבר'ה, אנחנו הרי יודעים שאנחנו נמצאים במסגרת מוגבלת של זמן, לא בטוח שהמענה שאני נותן הוא... נקרא לזה אופטימלי או מלא לכל השאלות שלכם. בהחלט, בהחלט מומלץ גם להמשיך ולדון בקטעים שנראו לכם יותר מורכבים ודורשים איזושהי הבהרה נוספת בתוך הקבוצות עם המורים של הקבוצות ויש לכם מורים מעולים וישמחו מאוד ללבן נקודות שפחות ברורות. חבר'ה, אנחנו עוברים לסעיף ב'. אני חייב להגיד, כנראה שאתם תלמידים באמת מוכשרים, ואנחנו אפילו בזכותכם מצליחים לעמוד בזמנים, פחות או יותר. פחות מאשר יותר. בואו נראה. אה, סעיף ב', מתבוננים באיברים של הסדרה הנתונה, כרגיל, נעשה את הקסם ונגדיל את השקף הזה, מתבוננים באיברים של הסדרה הנתונה, שערך כל אחד מהם קטן מ-102. חשב את הערך הגדול ביותר שיכול לקבל סכום מסוים של איברים כאלה. לאו דווקא סכום של כל האיברים. בואו תקראו בבקשה את סעיף ב' עוד פעם. שבע, שמונה שניות, קראו את הסעיף פעם נוספת. בבקשה. כשממתינים שבע שניות, זה נראה שזה <coughs> הרבה זמן, <coughs> אבל בואו נסתכל. מתבוננים באיברים של הסדרה הנתונה, שערך כל אחד מהם קטן מ-102, כבר נראה לי מסובך. מה זה כל האיברים האלה, שכל אחד מהם קטן מ-102? אז קודם כל, אני אנסה קצת לראות איך נראים האיברים של הסדרה. נתחיל מהראשון שבהם, אני אתחיל להציב a1, a2, a3. אני מקווה שאתם רואים כאן שהאיבר הראשון יהיה שווה ל-6 כפול 1 מינוס 8, אוקיי? זאת אומרת מינוס 2, כאשר כל איבר גדול מן האיבר הקודם ב-6, נכון? זאת אומרת, איך נראית הסדרה? נראית ככה, מינוס... שתיים, אחר כך הסדרה היא 4, 10, 16, נכון? אנחנו רואים שהפרש הסדרה הוא אה, eh, סליחה, 6, והסדרה ממשיכה. עכשיו אני רוצה לשאול את עצמי את השאלה הבאה: האם גם 102, ואני אשים פה בכוונה סימן שאלה, האם 102 הוא איבר בסדרה? אוקיי? הדרך הכי פשוטה לבדוק את זה, לבנות לעצמי מעין שאלה, נגיד, אוקיי, אני מחשב את המיקום של האיבר שערכו הוא 102. אני מנסה למצוא איבר, או את המיקום של איבר שערכו הוא 102. אז מה אני עושה? אני משתמש בנוסחה הפשוטה הזאת, a n שווה a1 ועוד n מינוס 1 פעמים d, אני כותב 102 שווה a1 זה מינוס 2 פלוס n מינוס 1 פעמים 6. אוקיי, okay. uh, חברים, ברגע שעשיתי את הפעולה הזאת, אני מנסה לחשב את ערכו של n. אם 102 הוא איבר בסדרה, ומכיוון ש-n הוא האינדקס של האיבר, זאת אומרת, המיקום שלו, אנחנו מכירים רק מיקומים המיוצגים על ידי מספרים טבעיים, קרי 1, 2, 3, 4, 5 וכולי וכולי, אוקיי? כאן אנחנו מקבלים n בצורת שבר, אם אני מעביר 104 חלקי 6, 18 נקודה משהו, בסדר? זאת אומרת, אני קיבלתי כאן איזשהו ערך של n שהוא 18 נקודה משהו, ואז אני מבין שאני צריך לקחת את ה-n הגדול ביותר, הקרוב ל-18 ושליש, זאת אומרת, אני מבין שהאיבר האחרון בסדרה הוא האיבר ה-18, אוקיי? ואז אני צריך לחשב את האיבר ה-18 בסדרה. בואו נראה את זה כאן. אה, שמעתי, יש שאלה. אה, שוב, יש כאן, אני אכניס את השאלה עכשיו כדי ש... התלמידים לא הרגישו שזה קצת תוקע אותם באיזשהו קו? בואו נכניס לשאלה. יערה כהן אוף, אה, אף, אופרה, אולפנת עופרה, כן. לא הבנתי איך אתה יודע שהפרש הוא 6. אז יערה, בואו נסביר את זה ככה. הרי כתוב לי שהאיבר האני שווה 6 עד מינוס 8, אוקיי? באחד הטיפים, נדמה לי אפילו בטיפ הבא, יהיה איזשהו מיקוד על התכונה הזאת. האיבר ה n מיוצג על ידי ביטוי ליניארי של N. אם תשימי לב, במצב כזה, כל פעם ש-N גדל ב-1, ברור לי לגמרי שהאיבר גדל בדיוק ב-6, אוקיי? תיקחי למשל דוגמה N שווה 10, ואחר כך N שווה 11. תהיה כאן תוספת של 6, זאת אומרת... ההפרש בין כל שני איברים עוקבים הוא קבוע. אני רוצה להגיד לך עוד משהו, ירה. תראי, אם היו מבקשים ממני הוכח שהסדרה היא חשבונית, לא הייתי מסתפק בהסבר הזה, הייתי מבצע את הפעולה הבאה. הייתי כותב AN מינוס AN מינוס 1, כותב 6 n מינוס 8 פחות 6 פעמים n מינוס 1, מינוס שמונה, מחסר ומקבל שש. זאת אומרת, הייתי מראה שהפרש בין כל שני איברים עוקבים בסדרה הוא קבוע, לא תלוי במיקומם של איברים בסדרה, לכן אני בטוח שמדובר בסדרה חשבונית שההפרש שלה שווה לשש. ירה, אני מאוד מקווה שנתתי לך תשובה לשאלה שלך, אוקיי? אז אני עכשיו אחזור. למקום שבו הייתי, אבל אני אעשה לעצמי חיים טיפ-טיפה יותר קלים. וכאן בסך הכל אנחנו רואים כאן את ההפרש. דרך אגב, פה יש גם הסבר מלא אה, לעובדה שמדובר, פה יש אפילו נוכיח, פה יש נוכיח, ואני לא זוכר כרגע אם התבקשנו להוכיח. אם התבקשנו, הייתי צריך לעשות את זה. אתם יודעים מה, אני מוכן אפילו להתבונן, אה, לא, רואה, לא רואה צורך בהוכחה, לא, לא ביקשו. זה נקרא לזה בונוס עבורכם. אה, זהו, מי הם האיברים שקטנים מ-102? אז בואו נראה, יש כאן את החישוב, אז האיבר ה-Nי, ניסינו מאוד, רצינו למצוא איבר שערכו הוא 102, אבל אז N צריך להיות שווה בדיוק ל-18 ושליש. אז כמובן שאין אינדקס כזה. אז אנחנו ניקח את האיבר ה-18. אם נציב בנוסחה, נקבל שהאיבר ה-18, הנה יש כאן הצבה בנוסחה, נוסחת האיבר ה-N, נקבל שהאיבר ה-18 יהיה בדיוק 100. עכשיו שימו לב, עכשיו אני מתייחס ממש בירת קודש למה שכתוב. שימו לב, עכשיו אתם צריכים להיות מרוכזים, אני אפילו... מודע לזה מתוך ניסיון שעשבתם קצת, קצת עייפים כבר, אבל אני לא רוצה שתפספסו את הרגע הזה. תשימו לב מה שקורה כאן. מתבוננים באיברים של הסדרה הנתונה, שערך כל אחד מהם קטן מ-102. חשב את הערך הגדול ביותר שיכול לקבל סכום מסוים של איברים כאלה. ושימו לב, כתוב כאן לאו דווקא הסכום של כל האיברים. עכשיו תראו. אני יכול לחבר רק איברים שקטנים מ-102, לכן מימין אני מוגבל על ידי 100, נכון? אבל משמאל אין לי עניין לחבר גם את מינוס 2, כי הוא מקטין לי את ערך הסדרה. אז הייתי אומר, שתי גישות יכולות להיות לי. אני יכול לחשב את סכום 18 האיברים החל מ-2, אין בעיה, רק בסוף להוסיף לזה שתיים, כי אז אני אקבל את הסכום שהייתי מקבל לו הייתי מתחיל מ מכאן. אז מה טוב ביותר לעשות? אני הייתי בוחר להתחיל מאיבר ראשון שיהיה ארבע, הייתי כותב לעצמי שאני בוחר עכשיו כאן איבה ראשון שיהיה שווה לארבע. אני מדבר על הסדרה החדשה, אם אתם רוצים לקרוא לה B. יהיה לכם אולי קצת יותר טוב, בואו נקרא לסדרה החדשה B, אז נבחר ש-B1 יהיה שווה 4, ה-D יהיה כמובן עדיין שווה ל-6, אבל מספר האיברים בסדרה הזאת יהיה הפעם רק 17 איברים. זאת אומרת, אם אני אחבר את 17 האיברים שבין 4 ל-100, אז אני אקבל את הסכום המקסימלי של סדרה חלקית. שניתן לבנות מהסדרה הנתונה. אני מקווה שהנקודה הזאת היא מאוד מאוד ברורה. בואו נראה רק את הפתרון המסודר. כאן מימין מוצגת הסדרה. בואו נראה מה בחרנו להראות לכם כאן. האיבר ה-18 ממורכר בצהוב. כן, פה הבחירה באמת נפלה למצוא כמובן 17 איברים החל מ-4. אבל מי שהיה מוצא 18 איברים, החל ממינוס 2, ומוסיף 2 לסדרה, גם כן היה צודק, בכך היה מקזז את המינוס 2, את האיבר המיותר של הסדרה. <אז> טוב.